ביום שלישי, 24 בחודש, יקיים סדק הרעות, אירוע חגיגי לציון 30 שנות פעילותו. הארגון פועל לחינוך והעצמת נוער וסטודנטים, יהודים ופלסטינים בישראל, במטרה לקדם שינוי פוליטי וחברתי על בסיס שותפות דו-לאומית. האירוע יתחיל בפאנל בנושא חינוך ועידוד נוער לאקטיביזם, ימשיך בארוחת ערב חגיגית וטקס הוקרת פעילים, והסתיים בהופעה של סיסטם אלי ולהקות נוספות. האירוע יתקיים בתיאטרון אסריה ביפו העתיקה. פרטים נוספים בדף הפייסבוק של סדק הרעות.